אם אתם מכירים אותי מספיק טוב, כנראה שאתם יודעים שאני הולך לנפץ פה מיתוס כלשהו. צודקים? אני יודע ששמעתם כבר עשרות פעמים על החשיבות של חזון עסקי, אבל הפעם, לשם שינוי, אני הולך להפתיע אתכם. מסקרן? כבר מתחילים. היי, אני עמרי כהן, המנכ״ל והמייסד של תכלס ליווי עסקי. יש לי משהו חשוב להגיד על הדבר הזה שנקרא חזון עסקי. כל כך הרבה דברים מפרידים בין עמידה אמיתית מאחורי המילים שיוצאות לכם מהפה, לבין הצהרה על חזון עסקי שמכריזה על כך שאתם עומדים מאחורי המילים שלכם. יש הבדל עצום בין להגיד משהו לבין לחיות אותו. אתם מכירים כל מיני הצהרות של השירות הטוב ביותר, אלה שהמטרה העיקרית שלהן היא להיות תלויות על הקיר בשביל היופי, אלה שעשירות במילים מפוצצות אבל ריקות מתוכן, אלה שנשמעות מזויפות ומנותקות מהמציאות, מכירים, נכון? מתי בפעם האחרונה התקשרתם לחברת הסלולר שלכם? אם תיכנסו לאתר של אחת מחברות הסלולר בישראל, תוכלו לראות שזה החזון העסקי שלה. לא נגעתי. להוביל את שוק התקשורת בישראל בגישה שיווקית אחרת, באיכות השירות ובחדשנות טכנולוגית, לתועלתם של לקוחות החברה, בעלי המניות ועובדיה. העניין הוא שאתם על הקו כבר 48 דקות, בזמן שאתם קוראים את השטויות האלה. וזה עוד לא הכל. בזמן שאתם ממתינים, כל מוקלט אומר לכם עד כמה אתם חשובים לחברה. באמת? מה דעתכם לגייס עוד כמה אנשי שירות לקוחות, כדי שלא נמתין שעה על הקו? או שפשוט תשתקו, רק אל תספרו לנו כמה אנחנו חשובים לכם. כשאתם כותבים חזון עסקי לעסק שלכם, אל תהיו כאלה. אולי יהיו שם כמה מילים מפוצצות, העיצוב יהיה מדהים והטקסט יפשיר לבבות. אבל בתכלס, החזון העסקי שלכם יהיה רחוק מאוד מהמציאות שאתם חיים כל יום. עמידה מאחורי המילים שלכם לא מתבטאת בפוסטר שתלוי על הקיר. צריך להאמין במשהו ולחיות אותו. כשמדובר בחזון עסקי, זה או לחיות את זה או לעזוב את זה. עכשיו אני רוצה לשמוע מכם, האם אתם חושבים כמוני? יש לכם חזון עסקי? האם אתם חיים אותו? כתבו לי בתגובות. אם אהבתם את הוידאו הזה, תעשו לי לייק, שתפו אותו עם כל החברים שלכם, ורשמו לערוץ שלי ביוטיוב. דרך אגב, קיבלתם את המתנה שלי? מדובר במדריך מהפכני, בין יותר מ-70 עמודים, עשיר בתוכן מקצועי, מוכח ופרקטי במיוחד, עם תוכנית שיווקית ברורה ומדויקת, שתעזור לעסק שלכם להמריא. לחצו על הלינק שמופיע מתחת לוידאו הזה, וקבלו את המתנה ישירות למייל שלכם. אני אראה אתכם בוידאו הבא.